סוכת פאר, כתבה ריקי זקן. חג סוכות בא לספר על סוכה, סוכת פאר. אותה נבנה עם פטיש ומסמרים בצאת יום הכיפורים. את הסוכה נכין לכבוד האושפיזים. נתלה שרשראות וקישוטים נעים, ובכניסה שלט ברוכים הבאים. כל מי שיעבור לא יאסס, וידע שהוא אורח המוזמן להיכנס. לסוכה שלנו, סוכת פאר, כל יום עוד חבר מגיע לבקר. ונפגוש אושפיזין לפי הסדר, כל אחד יאיר לנו באורו האחר. ביום הראשון אברהם עמו חסד, ביום השני יצחק עמו גבורה, ביום השלישי יעקב יעניק תפארת, ביום הרביעי משה יעניק נצח. ביום החמישי אהרון עמו הוד, ביום השישי יוסף עמו יסוד. ביום השביעי דוד ועמו מלכות, נוכל גם להביא כיסא לאליהו הנביא. כל יום עוד אורח בסוכה שלנו מתארח, עובר עוד חבר לסוכה שלנו, סוכת פאר. שבעה ימים אורה זוהר. על השולחן רעננים ארבעת המינים, לולב, ערבה, הדס, אתרוג, כל יום הם מזכירים כמה אנו זה מזה שונים. סביב אותו שולחן יחד יושבים, סופרים כוכבים מבעד לסכך, ומאחלים שיהיה חג שמח. ארבעת המינים, כתבה ריקי זקן. ארבעת המינים לסוכתנו מוזמנים, שונים אחד מן השני. אתרוג פרי שמח, יש לו טעם, יש לו ריח. אתרוג הוא החבר הלומד וגם יוצר. לולב על עץ דקל צומח, יש לו טעם של תמר ואין לו ריח. לולב הוא חבר הלומד אך לא יוצר. הדס פרח פורח, אין לו טעם, רק ריחו הטוב שולח. הדס הוא החבר היוצר אך לא לומד. ערבה צומחת את הנחלים משמחת, אין לה טעם ולא ריח. ערבה היא החבר
שלא לומד ולא יוצר. גם אנו חברים מכל מיני זנים, אחרים ושונים, ולסוכתנו כולם מוזמנים. יחד מאוחדים כמו אחים בלתי נפרדים, בצל סוכתנו נשב שבעה ימים. חג סוכות שמח, כתבה ריקי זקן. לסוכה הגענו שמחים ועליזים, את שולחן החג ערכנו ותלינו קישוטים. לסוכתנו מוזמנים האושפיזים. בסוכתנו אור שמחה, מעלינו כוכבים מציצים מתוך הסכך. כן כך זה כך, ירח מציץ עלינו מן הסכך. בחג סוכות נשמח. לסוכה הגענו עם ארבעת המינים, נחבר אותם יחד, נחזיק אותם מאוחדים. ערבה, אתרוג, לולב, הדס, כולם מיוחדים. בכניסה לסוכה רואים ברוכים כל הבאים. נשיר שיר חג ונישא תפילה, שיהיה לכולם חג סוכות נפלא. לשנה טובה, כתבה ריקי זקן. השנה נצעד בראש ולא נזחל כמו זנב מאחור. כי אנחנו אלופים, זקופים ולא כפופים. שמחים כמו קופים, כמו דבורה, מאופפים, דבש, אוספים. שיהיה מתוק ונחמד לכל אחד. לא נריב, לא נצעק, לא נשבור את הכלים, לא נפנה את הגב, כי אנחנו חברים ולזו עוזרים. ניתן יד וחטף,
נציע לכל אחד, לחבורה, להצטרף. כי להוסיף חבר, תמיד זה כיף. השנה נסלח, דף חדש נפתח, את הכף נשלח. כי אנחנו לא שומרים, אנחנו משחררים. השנה נצעד עם הרוח, נדלג בין אבקנים ונצחק לעננים. נחמם ונקרר במינונים הנכונים. ותהיה לנו שנה טובה של אהבה. ברכות לשנה טובה, כתבה ריקי זקן. אמן, מי ייתן שתבוא שנה טובה ותנגן. יום תרועה הוא לנו, יום שמחה, יום של התחלה, תמיד מתחיל בלה לה לה. שיבוא יום נעים ויחבק אותנו ונרגיש בלב שהגיע יום אוהב. יום חג לנו, יום של תקווה, מתחיל עם כוונה טובה. נשחרר את הפחדים, נגרש את השדים, נסלח ונהיה גיבורים מול כל האתגרים. אמן, מי ייתן שתבוא שנה טובה ותנגן. וכשנשמע קול שופר בכל עמק ובכפר, והתפזרו העננים במעלה כל הר. תיכנס שנה אחרת ושנה, תיכנס שנה טובה ואהובה. נאחל שתהיה מתוקה שנה ורעננה,
שתהא שנת בריאות איתנה. אמן, ורק דברים טובים יקרו לנו, שנאמר תמיד את האמת, שנדע להתמודד. אמן, ונגשים משאלות שרקמנו בלילות. אמן, שנהיה בריאים ונדע לבחור נכון. שלא ניפול, שלא נהיה עצובים. אמן, שלא נריב ונדע להיות קרובים. אמן וכולנו נהיה חברים וחברות ונדע ממה להתרחק ומה לראות. אמן שתהא שנה מבורכת שלכולנו מחייכת. אמן מי ייתן שתבוא שנה טובה ותנגן.